תניא פרק א', הגענו, וגם להבין מאוד מדרגת הבינוני. אנחנו דנו בשאלה, ואנחנו רוצים להבין מי הוא נקרא צדיק ומי הוא נקרא רשע. כי הרי מצד אחד אומר שמשביעים אותו תהיה צדיק ואל תהיה רשע. מצד שני, אפילו כל העולם אומרים לך שצדיק אתה יהיה בעיניך רשע. איך זה מסתדר יחד? ועוד צריך להבין. כתוב ואל תהיה רשע בפני עצמך. וזה גם לא מסתדר עם עבודת הנפש. אם יהיה רע בעיניו, יהיה עצב. ואם יהיה עצב, איך אפשר לעבוד את השם? צריך לעבוד את השם בשמחה. מצד שני, אם הוא לא יצטער, הוא לא יראה את החיסרון שבו. ואז הוא יבוא לידי קלות ראש חס ושלום. כדי להבין זה, רצה לדון במה זה צדיק ומה זה רשע. אמר שבגמרא מפרשים לנו שיש ארבע מדרגות. צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, רשע ורע לו. אבל יש עוד מדרגה שנקראת בינוני, ואומר שהמושג בינוני הוא המושג שהוא מושג גבוה, שאליו צריך להגיע, וגם על המושג בינוני למדנו שישנן שאלות. למדנו את זה עם מה שאומר רבא, אנא בינוני. ואמר לו אביי, שביק מרחי לכל בריא. לא יהיה חיים לשום בריאה אם אתה בינוני מה האחרים. אחרים ודאי לא יכול להיות להם שום דבר. אז כל השאלה הזאת היא, ובעיקר, מי זה צדיק? מה זה אומר להיות צדיק ומה זה אומר להיות בינוני, עד כדי שהספר הזה נקרא ספר של בינוני. ושם אנחנו מצויים. ולהבין כל זה בהיטב, וגם להבין מה שאמר איוב, ריבונו של עולם, בראת הצדיקים, בראת הרשעים, וכולי. ופה נשאלת שאלה, כיצד ייתכן שבראת צדיקים ורשעים? והרי, לפי הגמרא, שצדיק או רשע לא נאמר על הוולד. יש מלאך, הריון שמו, שאומר על הוולד אם יהיה גדול או קטן, עשיר או עני, וכן את שאר תכונות הנפש. אבל צדיק ורשע לא נאמר. זה נתון לאדם. אז איך אמר איוב ברת הצדיקים ברת הרשעים? והוא צדיק ורשע לא כאמר. וגם להבין מהות מדרגת הבינוני, שבוודאי אינו מחצה זכויות ומחצה עוונות. בינוני זה לא חצי חצי. מאיפה אנחנו לומדים שזה לא חצי חצי? שאם כן, אם זה חצי חצי, איך תאר רבא בעצמו לומר שהוא בינוני? למה לא אפשרי שהוא בינוני? אולי היו לו מחצה עוונות ומחצה זכויות. ואנחנו נודע על רבא שלא פסיק, זה לא פסיק פומי מגרסה. הוא לא הפסיק ללמוד תורה. עד שאפילו מלאך המוות לא היה יכול לשלוט בו. ואיך היה יכול לטעות במחצה עוונות חס ושלום. אם אתה אומר שבינוני זה מחצה על מחצה, אז יש לו מחצה עוונות. ולא ייתכן שיש לו מחצה עוונות. שהרי ברור שרבא לא עבר עבירה. מכאן אנחנו מבינים שהמושג בינוני הוא לא חצי עבירות חצי זכויות. אלא את המושג בינוני צריך ללמוד באופן אחר. ועוד, שהרי בשעה שעושה עוונות נקרא רשע גמור. ואם אחר כך עשה תשובה, נקרא צדיק גמור. ואפילו העובר על איסור קל של דברי סופרים נקרא רשע. שלא תגיד, כן, הוא עבר עבירות, אבל היו עבירות קלות, או העבירות לא דאורייתא. אבל גם על דברי סופרים. אם אתה עובר עבירה, נקרא רשע, אתה לא נקרא בינוני. כדאית בפרק ב' ביבמות ובפרק כמה דנידה, ואפילו מי שיש לו, מי שיש בידו למחות ולא מיכה, נקרא רשע.
ככה בפרק ו' זה שבועות. זאת אומרת, אפילו אם לא עבר עבירה. אבל רע עבירה ולא מיכה, גם נקרא רשע. וכל שכן וקרב לחומר, במבטל הזו מצוות עשה, שאפשר לו לקיימה. כמו כל שאפשר לו לעסוק בתורה, ואינו עוסק, נקרא רשע. שעליו דרשו רזל, כי דבר השם ביזה וגומר. היקרת תיקרת. פשיטה, זה מקרה רשע, תפי מעובר, מעובר יסוד הרבנה, שברור שגם מי שלא רק מי שמוכה, או לא, מי שלא עושה מצוות עשה, שיכול לקמה ולא עושה. אלא נקרא רשע גם מי שעובר על דברי רבנה, על דברי סופרים. ואם כן, על כורחין הבינוני, אין בו אפילו אבון ביטול תורה. שמח איתה מראה, ובעצמו לומר שהוא בינוני. משום, האחי, משום כך, תאר רבה בעצמו לומר שהוא בינוני. והרי לא יתכן שהוא תן. אז מה זה בינוני? מה הוא רוצה להגיד? שהוא היה רשע? אבל כל זה בא מכיוון שפגשנו את המושג בינוני אצל הרב, שהוא אמר שהוא בינוני. ולנו ברור שהוא לא היה רשע. ואם הוא לא היה רשע, אז מה זה נקרא בינוני? זה הדיון שלנו. ועד האמרינן, בעלמא דמחצה, על מחצה מקרה בינוני. כך אומרים העולם. כמו שאנחנו, הלשון הרגילה היא, אלו דברי העולם. מה זה בינוני? מחצה על מחצה. חצי חצי נקרא בינוני. כמובן שאין בעל התניא הקדוש מפרש כך. הוא רק אומר כך אומרים העולם. ואם יש לו רוב זכויות, אז הוא נקרא צדיק. והוא שם המושאל לעניין שכר ועונש. מה זה שכר ועונש? אומרים, דנים את האדם. אם הוא צדיק, נותנים לו דברים טובים, שכר טוב. אם הוא רשע, נותנים לו עונש. לפי שנידון אחר רובו. מה זה רובו? בודקים אותו. כמה הבנות יש לו? לומד כמה זכויות. תודה רבה. אבל לעניין למיטת שם התואר והמעלה של מעלת ומדרגות חלוקת צדיקים ובינונים, אמרו רזל. צדיקים יצר טוב שופטן, שנאמר וליבי חלל בקרבי. אז מה זה צדיקים יצר טוב שופטן? זאת אומרת שהיצר, הצורה, היא בדרך הטוב. דהיינו מחשבות חיוביות על מעשה הבורא יתברך. שנאמר וליבי חלל בקרבי. שאין לו יצר הרע כי הרגו בתענית, כך דוד המלך. אבל כל מי שלא הגיע למדרגה זו, אף שזכויותיו מרובים על אבונותיו, אינו במעלת ומדרגה צדיק כלל. אלא אם לא יצר הטוב שופטו, אם לא שופט את המקרים שבאים לו לעולם דרך הצורה של הטוב, דרך מחשבות חיוביות, אז הוא לא נקרא צדיק. ולכן אמרו רבותינו זל במדרש, ראה הקדוש ברוך הוא, בצדיקים שהם מועטים. עמד ושתלן בכל דור ודור, כמו שכתוב, בצדיק יסוד עולם. שהצורה של צדיק היא זו שמקיימת את העולם. ולכן, כדי שהעולם יתקיים, לקח את הצורה של הצדיקים, ושתל אותם בכל דור ודור. ויש ללמוד זה גם בגוף אחד. את מאמר הגמרא הזה. מה בגוף אחד? שזה דרך לימוד של פנימיות. אמרנו את התנאים ללימוד הפנימיות. מה הם בית התנאים העיקריים? בית התנאים ללימוד פנימיות העיקריים מעבר לזמן ומקום ובגוף אחד.
מעבר לזמן זה מקום, זה מוציא אותנו מהראייה הגשמית, הראייה של בגוף אחד, הופך את זה לעבודה פנימית, שהכל נמצא באדם. אז אם אנחנו רוצים ללמוד את מה שכתוב כאן, בגוף אחד, אז צריך לומר שבכל מקרה ומקרה, יש צד צדיק לאדם שמחזיק אותו. מהו צד הצדיק שבו? שהוא שופט את אותו מקרה, את אותו פגישה עם המציאות שלו, שיכולה להיות רוחנית, הוא שופט את זה בדרך של צדיק. דיינו בדרך הטוב. למשל, אם קרה לאדם, נאמר שפיתרו אותו מעבודה, ואין לו כרגע פרנסה, אז הוא יכול לסבול מזה, הוא יכול לומר שוודאי שהקדוש ברוך הוא בא לאמן אותו. אם הקדוש ברוך הוא בא לאמן אותו, אז הוא מבין שזה בדרך של טוב. מה גם זה לא מספיק, אלא שוודאי שהמקרה לא קובע כי זה מחוץ לזמן ומקום. ויש משהו מעבר. וזה בדרך הטוב, הבורא בא לאמן אותי. אבל אני גם בא להתאמן. אני לוקח אחריות אישית על האימון, ואני לא אומר שהבורא רק יעשה את זה בשבילי, אלא אני חלק מהאימון. וזה הראש של הכניסה לפנימיות. שהמקרה לא קובע. ובטוח שהדבר בא לטובה, ושאני מוכן להיות שותף לעבודה. זה מכניס אותנו לדרך של פנימיות. אז מה זה צדיק אם כך? צדיק זה שיצר הטוב שופטו. רשע למשל מה עושה? מיילל כל הזמן. הוא רוצה שלא להתמודד. ומחכה שמבחוץ ייתנו לו את הפתרונות לנפשו. אז כך פרשה לנו הגמרא. שצדיקים יצר טוב שופטן. ולא כמו דברי העולם שאומרים שהוא מחצה על מחצה. אך ברור העניין, על פי מה שכתב הרב חיים ויטל ז"ל בשער הקדושה. דלכל איש ישראל, אחד צדיק ואחד רשע, יש שתי נשמות. מאיפה לומד זה? כתוב, הוא נשמות אני עשיתי. אם כתוב נשמות, אז מפרש שאין שתי נפשות. למה הוא פתאום עובר מהמילה נשמה למילה נפש? אז לפי דברי הרבש, שנשמה זה שם כללי, ונפש זה רק מדרגה בתוך הנשמה. לכן הוא מדבר איתנו על נפש, שהיא אחת המדרגה הנמוכה של הנשמה. אז איך אנחנו נפרש את מה שכתוב כאן? שתי נפשות. אומר, נפש אחד מצד הקליפה וסתרה אחר, והיא מתלבשת בדם האדם לחיות הגוף. מאיפה לומד זה? כי נפש הבשר בדם היא. והפירוש הזה עלול, אני מקווה שלא קורה, אבל עלולים אנשים לטעות בו ולחשוב שמדובר על גשמיות. ואין הדבר כך כלל ועיקר. אלא שתי נפשות, רוצה לומר, שישנה נפש בהמית ונפש שכלית. כך מפרש בשערי קדושה. רבי חיים ויטל. יש נפש בהמית ונפש שכלית. נפש שכלית היא צד הנשמה, שהיא גם נקראת הנפש האלוקית, זה אותו שם. ויש את הנפש הבהמית, כאשר הנפש הבהמית עצמה מתחלקת גם לשניים. בנפש הבהמית יש נפש הבהמית של הגוי, ונפש הבהמית של היהודי. נפש הבהמית של היהודי נקראת, היא באה מקליפת נוגה טוב ורע, ונפש הבהמית של הגוי באה מג' קליפות הטמאות, ענן גדול, רוח שערה ויש מתלקחת. גם מפרש, ביותר ממקום אחד, גם בעולת התמיד, רבי חיים ויטל. אומר בשערי קדושה, כך, בלשון זו בפרק א', נודע אל בעלי המדע, כי גוף האדם, זה שאנחנו רואים, איננו האדם עצמו מצד הגוף,
כי זה נקרא בשר האדם. זה בשר האדם, זה לא האדם. כמו שכתוב, אור הוא בשר תלבישני, ובעצמות וגידים תשוחחני. ועוד כתיב, על בשר אדם לא יסר וגומר. נמצא, אומר, האדם הוא הפנימיות. אבל הגוף הוא עניין לבוש אחד תתלבש בו נפש השכלית, אשר היא האדם עצמו בעודו בעולם הזה, לא במקום אחר. הנפש השכלית זה האדם. למה הוא אומר בעודו בעולם הזה? בעולם הבא זה לא האדם? הוא אומר לא. בעולם הבא, כשאדם כבר מתקדם, הנפש השכלית הזאת שהייתה רק נקודה, הולכת ומתעלה למדרגת הרוח, למדרגת הנשמה, ובהמשך, בגמר תיקון למדרגת חיה, ובכלל של ישראל נקראת גם מדרגת יחידה. אומר, ואחר הפטירה, יופשט מעליו הלבוש הזה. איזה לבוש? של הבשר באור. בעצמות, בגידים. מה יישאר לו? רק הנשמה. והתלבש בלבוש זך, נקי, רוחני. כמו שכתוב בזכריה, פרק ג' פסוק ד', הסירו הבגדים הצועים וגומר. והתלבש אותך מחלצות, הוא הנקרא חלוקי דרבנן. כל זה הבאתי כדי שניצא מהתפיסה שמה שכתב פה בשר, מדובר על גשמיות. עוד צריך ללמוד את המושג שאנגלה. כמו שלמדנו בחלק ג', מהו שאנגלה? שורש, נשמה, גוף, לבוש ואחל. אבל נדבר על זה בהמשך. נראה איך הוא מפרש. אבל ודאי שלא מדובר פה על גוף גשמי. אומר, אם כך, נפש אחת מצד הקליפה בסתרה החוויה מתלבשת בדם האדם להחיות הגוף. צריך לומר, אם כך, שאין מדובר בגשמיות, כי הגוף הגשמי לא חי ולא קיים, אלא שהוא רק אשליה, דרכה צריך להתאמן. וכשהסתיים האימון בעולם הזה, לא יהיה יותר, או לא תהיה יותר אשליה הזאת. והוא נקרא בלשון חז"ל עולם חולף או צל חולף. צל זה סוג של אמונה, אבל לא חולף. אמונה חולפת היא לא אמונה קבועה. מאיפה למד זה? כתוב כי נפש הבשר בדם היא. אני לא רוצה כרגע להרחיב בזה, אבל יש מושג של צמצום ב', והלבוש והיכל יצאו לבחינת בשר ואור, והבשר ואור האלה צריכים להתבטל ולחזור להיות לבוש והיכל. אבל כשנלמד יותר פנימה, אם ידבר מזה, אז נסביר גם מחלק ג' מה זה, או מחלק ת' ז', עוד יותר טוב שם, מה זה עניין של לבוש והיכל. הוא כדכתיב, כי נפש הבשר בדם היא, וממנה באות כל המידות הרעות. מה זה ממנה? מאותה נפש שנקראת נפש הבהמית מצד הגוי. בארבע יסודות רעים שבה. רוצה לומר, בארבע יסודות הם לא רעים מצד עצמם. אלא רוצה לומר, מארבע יסודות שהם אש, רוח, מים ואפר, שמהם ישנן דלת תכונות נפש שהן רעות.
מה הם תכונות הנפש? הם רואות, דהיינו כעס אחת. אז הוא לוקח את כל כעס ועוללות ולצנות והתפארות ודברים בטלים. למה ככה? סליחה, קרפצתי על שורה, אז לא היה לי ברור. צודקים. כעס וגאווה מיסוד האש. אז כעס וגאווה זה דבר רע. שנקבע למעלה. ותאוות התענוגים מיסוד המים. כי המים מצמיחים כל מיני תענוג. כי המים נותנים חיות. ועוללות ולצנות והתפארות ודברים בטלים מיסוד הרוח. ועצלות ועצבות מיסוד האפר. אם כך אנחנו רואים, יסוד האש. המים, הרוח והאפר. וגם מידות טובות שבטבע, שבטבע כל ישראל בתולדותם. כמו רחמנות וגמילות חסדים באות ממנה. כי בישראל נפש זו דקליפה, היא מקליפת נוגה שיש בה גם כן טוב. והיא מסוד עץ הדעת טוב ורע. אם כך, אנחנו לומדים שיש שתי סוגי נפשות שהם נקראים הנפש הבהמית. נפש הבהמית מקליפת נוגה שיש בה גם טוב. דיינו תכונות של קורא פה רחמנות וגמילות חסדים. אפשר להוסיף פה אידאה. שנקרא גם את הנצח מהימין. ולא רק את החסד והתפארת שלקח. ויש עוד הרבה תכונות טובות לאדם, וכל דבר לפי המעשה. אבל זה עדיין לא האדם עצמו, זה עדיין לא היהודי. היהודי צריך להיות קשור לאלוקיו. וכל המידות האלה זה מידות שגם לגויים וגם לבעלי חיים יש. יש בעלי חיים רחמנים, אבל כתוב ישראל רחמנים הם, נכון. יש לישראל את התכונה הזאת, או בישנים הם. יש את התכונות האלה שהן תכונות נפש שצריכות לתמוך בנפש היהודי, שהיא הנפש השכלית. משל כנפשות אומות העולם, הן משאר קליפות טמאות, ולא מקליפת נוגה. מה זה שאר קליפות טמאות? יש תומה בקליפת נוגה. רוצה לומר, דהיינו, לא מנוגה, טוב ורע. אלא שהנפש הבהמית, דגוי, היא מענן גדול, רוח שערה, ויש מתלקחת. כבר פרש לנו בעל הסולם, במרכבת יחזקאל, שהמידות האלה מתחלפות, ולא תמיד הן באות בסדר כזה, אלא כל פעם הן באות בסדר אחר, כי זה תלוי במה האדם עובד באותו זמן. איזה קליפה מאתגרת אותו באותו זמן, להוציא ממנה את ניצוץ הקדושה, את ניצוץ הקדושה. לכן, אין לנו אומרים שיש את הסדר המסוים. כמו שכתוב בעץ חיים, שער ממצאת פרק ג' וכל טיבו דעבדין, הרמות לגרמיו עבדין, דיינו כל הטבע שהם עושים. לעצמם הם עושים. למה? כי הם מגיעים אל הקליפות הטמאות. כדית בגמרא על פסוק, וחסד לאומים, החסד שעושים הלאומים, הוא חטאת. שכל צדקה וחסד שאומות העולם עושים, אינן אלא להתייהר וכו'. דיינו מדובר על הצד האדם. אם כך, מה למדנו בפרק הזה? פרק א', הצבנו את השאלה, לגבי המושג מה זה בינוני. עוד לא ענינו על השאלה, אבל דיברנו על השאלה הזאת דרך המושג צדיק ורשע, ובעיקר מרכז על מה שאמר רבא שהוא בינוני. מצד אחד אסור לאדם לראות את עצמו רק כצדיק, מצד שני אסור לעצמו לא לראות את עצמו כרשע. אלא הוא צריך לראות את עצמו כבינוני, ואת המושג בינוני לא כל כך הבנו, ועדיין עוד לא הבנו. רק אנחנו מבינים שבבינוני יש איזושהי שלמות שאנחנו לא כל כך מבינים אותה, ולא ייתכן לנו לומר על רבא
לפי הפירוש הרגיל, שזה מחצה על מחצה. אז קודם כל הבנו מה זה לא. זה לא מחצה על מחצה, כמו שאומרים העולם, כמו שם המושאל, משכר ועונש, שמודדים אותו לפי רוב זכויות או רוב עוונות. אז זה לא נקרא בינוני. מה כן נקרא בינוני? הוא רוצה להסביר לנו על דרך הפירוש, איך בנוי האדם. ובינתיים מה שלמדנו על האדם, גם לפי שערי קדושה, וגם לפי הדברים שנאמרו פה, שהוא בנוי משתי נפשות. שתי נפשות על פי מה שכתב לנו, מה שהציטוט שהביא, שכתוב, הוא נשמות אני עשיתי, ולמד מזה שתי נפשות. איזה שתי נפשות? נפש הבהמית ונפש השכלית. נפש הבהמית אחראית לכל הקשר בין בין אותו חלק שקשור לבורא שנקראת נשמה לבין הגוף. מה זה הגוף? הקשר עם העולם. ואני אפשר להסביר את זה יותר בפרק ב', מה זה נקרא פנימיות, מה זה נקרא חיצוניות, מה זה נפש שכלית, נסביר זה. בינתיים מה שלמדנו פה עוד פעם, שיש שתי נפשות. נפש השכלית ונפש הבהמית. הנפש הבהמית אחראית לתכונות. ולמדנו פה ארבע תכונות עיקריות מצד הרע, שהם כעס, תאווה, דיבור אכיל ועצלות. שם כנגד אש, מים, רוח ואפה. יש גם תכונות טובות. רחמנות, ביישנות, אידיאלים וכו'. מה קובע את התכונות? קודם כל תעשה הבדלה בין גוי ליהודי. גוי הוא בא מנפש בהמית שבנויה מגימל קליפות טמאות שנקראות ענן גדול רוח שרה ויש מתלקחת, ונפש היהודי היא מקליפת נוגה טוב ורע. אמנם היא יכולה להיות גם רע, אבל היא יכולה להיות גם טוב. אומר בשערי קדושה, אם יתנהג בדרך הטוב, אז היא תצטרף לנפש השכלית ותהווה בסיס לנשמה לעבוד את בורא. ואם לא, אז היא תצטרף לגימל הקליפות הטמאות. בינתיים אם כך למדנו רק את המבנה הזה, וזה צריך לזכור. אז בואו נסכם את זה בעוד יותר קצרה שיהיה לנו זכור. אנחנו דנים מה זה בינוני, וכדי להבין מה זה בינוני, אנחנו רוצים לדעת את מבנה הנפש. בינוני זה לא מחצה על מחצה. הנפש בנויה כך, שיש נפש שכלית ונפש בהמית. הנפש הבהמית מתחלקת לנפש בהמית של גוי ושל יהודי. של גוי מגיעים אל קליפות מאות, של יהודי מקליפת נוגת עוברה. נפש הבהמית אחראית לתכונות שהן קשרות לגוף, לתכונות הנפש, ונפש השכלית לקשר עם הבורא. זה מה שלמדנו עד כה. מה שהוא קורא פה לנפש הראשונה, הנפש הבהמית, שהיא באה מצד הקליפה והסתרה אחר, אז זה לא דווקא מצד הקליפה והסתרה אחר? סתרה אחר זה מהקליפה, אבל אף פעם לא קיימת קליפה מצד עצמה. כי לכאורה, בשביל מה צריך את הגויים? אם הגויים באים רק מגימל הקליפות הטמאות, שאין שם ניצוץ אלוקי, אז לא צריכים אותם בעולם. האם כל הגויים ימותו אחרי גמר תיקון או לא? ודאי לנו שלא. משמע שיש שם גם איזושהי כן קדושה, מועטת, איך צריך להתייחס אליה, מי הם אותם גויים, זה נראה בהמשך.